אנחנו היום בבוקר הכנסנו כוח של הימ"מ לתוך בית חולים בג'נין, שבתוכו חוליית מחבלים שמתכננת הוצאת פיגוע קשה להרוג אזרחי ישראל. אנחנו לא רוצים להפוך בתי חולים לזירות לחימה, שמימין יש חולים ומשמאל יש רופאים ואחיות, ובאמצע מחבלים, אבל אנחנו עוד הרבה יותר מזה נחושים לא לאפשר שבתי חולים, לא בעזה, לא ביהודה ושומרון, לא בלבנון, לא מעל הקרקע ולא בפירים למנהרות מתחת לבתי החולים, יהפכו להיות המקום שהוא המחסה לטרור, והוא זה שמאפשר למחבל לצבור את האמל"ח, לנוח, לצאת לעשות פיגוע. ואיפה שצריך, אנחנו ניכנס גם למקומות המורכבים ביותר, כדי לחסל שם טרור, כדי לפגוע בטרור, כדי לשבוט מחבלים, ואיפה שתהיה לחימה כדי להרוג אותם. אנחנו נלחמים בטרור קשה, הוא הביא אותנו להיכנס לעזה בעוצמה רבה, אנחנו נמשיך לפעול בעזה, נמשיך להגיע לכל מקום שחמאס נמצאת בו, נמשיך לפגוע, נמשיך להרוג מפקדים, להרוג מחבלים, להשמיד תשתיות. אני מתרשם שאתם עושים את המשימות האלה בצורה מאוד טובה, שלבו מאוד עם כל היכולות, החי"ר והשריון, החיבור להנדסה שהתחבר גם דרך האירוע הקשה בשבוע שעבר. השילובים האלה, המקצועיים, ואחרי זה גם החיזוקים ברוח ומניעת הסדקים, זה מה שייתן לנו יכולת ללכת מלחמה מורכבת, ארוכה, ובסוף הדרך לנצח ניצחון שהוא מאוד חשוב, והוא יהיה גם מאוד ברור. הרבה מאוד הערכה על העשייה של הגדוד, הרבה מאוד הערכה על ההתמודדות,